בעצם אנחנו מסתובבים בעיר ומטיילים בעיר, והבעיות שלנו הן רבות ומגוונות. יש לנו בעיות שקשורות למגורים, לבתים, יש לנו בעיות של תשתיות, יש לנו בעיות שנוגעות לחינוך. מכיוון שחברה הישראלית היא מאוד מגוונת ויש בה ממש קבוצות קבוצות, לפעמים קשה לך לזכור שאתה לא חי בבועה. כאילו, אתה יכול לחיות בתל אביב ולחשוב שהכל בסדר פה, וזה אנחנו עוד רגע עמק הסיליקון. אבל ככה נראית החברה הישראלית. וכמו שככה הלכנו פה בקבוצה, אמרנו, רגע, בואו נעצור רגע, כי יש אנשים שנשארו מאחור. אני חושב שזה נכון מטאפורית גם לחברה הישראלית. אתה לא יכול להתקדם כי יש אנשים שהפקרת אותם מאחור. זה משהו שמחובתך כאדם, כחברה, לראות ולתת את מירב התמיכה והעזרה דווקא למי שמשתרך מאחור. זה לא קשור רק בהיותנו גזעניות או לא גזעניות, זה קשור בכלל שיש חיים שלמים שהם לא ידועים, הם לא מופיעים בטלוויזיה. לכן השאיפה שלי זה שאנחנו נהיה באמת מיוצגות ומיוצגים בחברה הישראלית, בישראל, בצורה שלמה. אבל בוודאי יש לנו בעיה עם המדינות של הממשלה והמדינות של העירייה שלא משקיעים מספיק בעיר העתיקה או בשכונות הערביות, כפי שהיינו דורשים. הסיור בא בכדי שנכיר מקרוב את החיי יום-יום של גם הקהילה האתיופית וגם האוכלוסייה הערבית בעיר רמלה. אנחנו יודעים שזאת עיר משותפת. יש בה פוטנציאל להרבה רב-גוניות וגם לאושר מסוים בגלל השותפות הזו, וגם יש בה פוטנציאל די גדול לגזענות, ליחס מפלה, ליחסים לא טובים בין השכנים. אני מעדיפה במקום לעצב את דעתי מרחוק, להגיע לפה, לשמוע מה עובר על האנשים, איך הם רואים את המציאות שלהם. ואני פגשתי פה קבוצה של גם נשים מאוד פעילות למען הקהילה והחברה, ואני מאוד מקווה שנצא מפה עם כמה רעיונות איך להוריד את סף הגזענות במדינה ובעיר רמלה במיוחד, ולשפר את היחסים. אמנם הגשם המשמעותי הראשון בגדה עוד לא ירד, אך זמן המסיק הגיע. ג'יוס נמצאת בסמוך להתנחלות צופים, וגדר ההפרדה באזור מפרידה את חקלאי הכפר מאדמותיהם. הם במין מציאות מאוד קפקאית, שהם כדי להגיע לאדמות שלהם, שאפשר לראות כאן, זה עצים ותיקים שנמצאים כאן בטח לפחות דור אחד, אולי יותר, כמה דורות, הם תלויים בבירוקרטיה של המנהל האזרחי. זה אומר שיש להם מעבר רק דרך שער מיוחד, לפעמים צריך אישורים מיוחדים, אין להם תנועה חופשית לאדמות. למשל, המשפחה שאנחנו עובדים איתה היום, הם סיפרו לי בדיוק עכשיו שלהורים יש אישור, ורק לאחד מהבנים יש אישור, לבנים האחרים אין. עקב חוסר בידיים עובדות, החקלאים הפלסטינים נעזרים בישראלים ובינלאומיים למסוק את הזיתים. במוקדי חיכוך עם המתנחלים והצבא, נוכחותם מצמצמת עימותים. I mean, there was one situation that I found very uncomfortable was we coming back to the village and the army had set up a checkpoint at the entrance, blocking people from going in and out, and then we're coming through from the other side, realizing that this is actually quite common, like this is part of their daily life. אני באה לכאן עם קבוצה שאני מארגנת כל שנה, גם ישראלים, גם הרבה אנשים מחול, שבאים לחוות את הסכסוך באופן ישיר, להרגיש מה זה אומר כיבוש, מה הקשיים היומיומיים שאנשים נתקלים בהם תחת כיבוש צבאי, ואנחנו עושים את זה דרך תמיכה במסיק. זה משהו מאוד פשוט לעשות, לבוא לעבוד עם חקלאים, ומאוד לראות בעיניים שלנו, כמו שאנחנו רואים כאן, את ההתנחלות שגדלה. חלקם של הבינלאומיים מגיעים לגדה ומשלבים פעילות רוחנית עם אקטיביזם. This kind of combination of meditation, of inner work, contemplation, and outward engagement, of some sort of positive action. Here it's related to the conflict. Not wanting to just be a militant that goes and shout for things, and it didn't feel like my way of
that didn't feel right for me. עשיית השלום וההיפתחות למציאות הקשה והכואבת והמורכבת למורכבות היא משהו שאנחנו עובדים איתו, איך להכיל את זה, איך להיות עם זה, איך לראות בצורה בהירה, איך להביא תבונה וחמלה לתוך זה, זאת אומרת לא להוסיף עוד כעס ועוד שנאה. כאשר המשתתפים הבינלאומיים חוזרים הביתה, הם מתקשים להסביר את מורכבות המצב. I find people are receptive. It takes a bit to steer the conversation away from kind of the sound bites that are kind of presented in the media. Like the rest of the world is dangerous. This is a dangerous area that where it's like terrorists are kind of thrown around a lot in the media, and then there's much more to it than that, you know, and you meet it's actually people that are it's people living here. I think most people know that there's a conflict, but I'd say that most people don't really know what the conflict is or what it's about. There is knowledge, but it's confined to a small number of people. And actually, we've had a terrible thing happening on the left in Britain recently, which is that the people who've been standing up in support of Palestine have been accused of being anti-Semitic. The usual trick. Yeah, it is a trick. It's a trick and it's working. בית ספר לשלום, אני חושב שזהו המקום בה הידיעה. אני מאמין שיותר מעם אחד עדיף על מקום שיש בו רק עם אחד. מה זה רק עם אחד? רק יהודים או רק ערבים? לא, יותר מעניין ערבים ויהודים. יותר מתרבות אחת עדיף על מקום שיש בו רק תרבות אחת. אנחנו הערבים יש לנו יתרון. שאנחנו יודעים גם ערבית וגם עברית. יש לנו יתרון שאנחנו יודעים אמרו אל-קייס, ענטרה, אל-מותנבי, וגם צ'רניחובסק, וגם ביאליק, וגם המשוררת רחל. וזה ערך מוסף, זה לא גורע. הבעיה שלנו היא אחרת, שאנחנו בתי ספר שלנו לא נותנים לנו ללמוד על עבד אל-רחים מחמוד ואבו סלמה, אברהים טוקאן, ثورة الستة وثلاثين مارس 36 على نيراتيف الفلسطيني زوها بعيا ويتزي تصريخ لعفير أفال زي شأنخنا يدعيم قوت تربوت وقوت صفاء لو تصريخ لتنتصل زي خوزك زي توف وأنخنا مروتين بزي زي توف دافك ولاي صفتة شلخا كما صفوت يدعى أتا عوصي مع تصفيخة انتليكتوال صفتة شلي؟ كن لدعتي أفيلو لو أخات بتاخ لو نتنو لدبر ببعيت לא, אמא שלי ידע 5 שפות, אבא שלי ידע 12 שפות. 12, כן, וסבתא? אתה יודע, היהודים והיהודיות באירופה ידעו 5, 6, 7, 8, 9. סבתא שלי אחת, לא יודע, אחת ידעה שפה אחת, ואחת דיברה יידיש וערבית. סבתא שלי מחברון דיברה יידיש וערבית. אה, אז חברון, אני חשבתי אירופה, זה משהו אחר. לא, ובאירופה היא דיברה שפה אחת וגם את זה די עילגת. כן. אז אני חושב שבמקום הזה שמדברים בו בשתי שפות, בשני נרטיבים, זהו המקום בהידיעה, דבר כזה צריך להשליך לכל מקום ומקום, אני עוד אדבר על זה. אני חושב שיש משהו מורכב ואולי ייחודי בסכסוך הפלסטיני-ישראלי, וגם הערבים בישראל מול היהודים. מה הייחודי? אני רוצה להצביע על 7 נקודות. אחת, זה ששנינו מאמינים בכל נימי נפשנו שאנחנו ילידים, שאנחנו בני המקום הזה. עכשיו, זה לא חשוב אם זה חשוב, נכון או לא נכון. זה לא חשוב אם אני באתי לפני 300 שנה, או שבאתי עם חליפה עומר בן חטאב, או שאני מצאצאי הכנענים. זה פחות חשוב, כי אני מאמין שאני בן המקום. והאמת שזה לא ממש חשוב אם היהודים הם אומה עולמית או רק דת בעולם. זה פחות חשוב, זה שיח חשוב, היסטורי, אינטלקטואלי, אבל ברמה היומית של היום של היהודים שנמצאים פה בארץ, זה פחות חשוב. לפי ההתנהגות של שני בני העמים, מתנהגים כמו ילידים ולא כמו מהגרים. אתם יודעים שיש פסיכולוג על הילידים. למשל, כאשר הורסים בית, מי כמוך מנהים את הסיפור של הבחור פה ליד נווה שלום. כאשר רוצים להרוס צריף אחד, כולם קמים. כמה עולה הצריף הזה? 20,000 שקלים?
כאשר מפלים לרעה מועצה מקומית ב-20 מיליון שקלים, לא תמצאו 10 אנשים שירים סיסמאות. למה? מה יותר חשוב, 20 מיליון שקלים או 20,000 שקלים? כך אי אפשר לדבר לקבוצה ילידה. כי הקבוצה הילידה מעניין אותה האדמה, הבית והסמלים החדשים. אבל קבוצה מהגרת מעניין אותה בעיקר איך לשפר את מעמדה. הטורקים בגרמניה למשל. אנשים שנמצאים במקומות בשביל לשפר את מעמדם. הסיפור הוא אחר לגמרי לגבי הילדים. ופה, ונדמה לי רק פה, יש את התפיסה הזו של ילידות בקרב שני העמים. כולם יודעים בארצות הברית מי הגיע קודם, אם זה האירופאים אחרי קולומבוס או אם זה האינדיאנים. כולם יודעים מה האבוריג'ינל, מה האוסטרלים החדשים האירופאים. כולם יודעים מי הגיע קודם, אפילו האנגלים או הצרפתים בקנדה. פה יש אמונה חזקה שאנחנו ילידים. ולזה יש פסיכולוגיה מאוד חשובה. נאמר כמה פעמים על רוב בתחושת מיעוט ועל מיעוט בתחושת רוב. אני חושב שזה גם נכון ואמיתי, ואני רוצה לתת לכם דוגמה אחת. מקדמים חוקים לאומיים לרוב במדינת ישראל. שמעתם על דבר כזה? תיכנסו לגוגל ותכתבו זכויות לאומיות או קיבוציות לרוב, לא למיעוט. גוגל ישתגע. אחרי שהוא מתעשת, הוא נותן לך זכויות קיבוציות למיעוטים. זה האייטם הראשון. כן, דבר כזה, כי הרוב מקבל את הזכויות הלאומיות שלו בשנה המכוננת, שנת העצמאות, מגילת העצמאות. אחרי זה דמוקרטיה, חלק ממנה, זה זכויות קיבוציות למיעוט. פה במדינת ישראל, חוק הלאום, ורוצים להעביר את עוד חוק ועוד חוק כל פעם. חברים, אתם רוב. מה, השתגעתם? מה קורה פה? אבל אין את התחושה הזו. וגם לגבי חזקים שמרגישים חלשים וגם מפחדים, וגם חלשים מאוד, באיזשהו מקום עמוק מרגישים חזקים, יש לזה פסיכולוגיה. אני מסתכל על ח"כים מהימין, איך הם נאומים בכנסת. הם יורדים עלינו, מתלהמים, אחרי זה מזיעים, יורדים כך מעל הבמה, באים, מטפחים על השכם, שכל הכבוד לכם, איך נתתם להם. ואני מסתכל, אני אומר, אלה חזקים, אלה רוב, למה הם מתנהגים כך? דרך אגב, יש משהו שהוא לא פייר. לא פייר להיות רוב ולא לתת לתחושת מיעוט, לקחת ממני את התחושה הזו. ולהיות חזק ולא לתת לי את התחושה הזו של חלש, לפחות תן לי את זה. אבל גם להיות חזק עם תחושת חלש וגם רוב עם תחושת מיעוט, מה אתה משאיר לי? אז יש עוד משהו שהוא ייחודי. שזו ארץ קודש, לכל אבן יש משמעות. האם יש דבר כזה באוסטרליה, בקנדה, בדרום טירול, באיטליה? וזה דבר שכן מקשה. עוד משהו שהוא ייחודי, כנראה ששנינו פוסט-טראומטיים. אחד אחרי השואה והשני אחרי הנכבה. אני מקים עכשיו איגוד קואופרטיב למשתמשי קנאביס רפואי. שזה מאוד מאוד עוזר לפוסט-טראומה. כן. אוקיי, אז אני מציע לכם לקחת קצת. אני רוצה להוסיף, שמעתם על עוד עם בעולם שהוא גם לאום וגם דת כמו היהודים? אז מצפיק להיות רבע פנאטי פה ורבע פנאטי שם בשביל לצאת מזה בן אדם משוגע. ואנחנו עם עליית קרנו של האסלאם הפוליטי, זה דבר לא קל, אבל זה דבר שאני חושב שהוא ייחודי. עוד דבר שהוא לא פחות חשוב מהכל. אנחנו שני עמים גאים. היהודים הם עם הספר, עם הנביאים, פרסי נובל, ואנחנו שלטנו על כל העולם במשך 700 שנה, יותר מהאימפריה הרומית. מי אתה, אברומבורג, שתתנשא עליי? מי אתה? כמה אתם? 6 מיליון? מי אתם שתתנשאו עלינו? ובפסיכולוגיה הזו, זו פסיכולוגיה עמוקה וחשובה. לכן הערבים ששלטו על כל העולם במשך 700 שנה, העבירו ציוויליזציה, מידע לכל העולם, באים יהודים ו7 מיליון ואומרים לא רק שזו המולדת של היהודים, אלא גם עם התנשאות ועם התעמרות, לכן הערבים לא יקבלו. ואני חושב, בשביל באמת להתקדם, אנחנו צריכים להכיר לעומק את שני העמים,
גם ברמה הפסיכולוגית, גם ברמת שבע הנקודות שהעליתי בשביל אכן לקרב בינינו. יחד עם כל מה שאמרתי, אני מאוד מאמין בבן אדם. והאמונה הזו היא לא אמונה שהיא נאיבת, אלא אמונה שהיא נבחנה בהיסטוריה. אני מנסה לדמיין לעצמי שאני מדבר עם מרטין לותר קינג או עם מלקום אקס, ומספר להם שעוד 40 שנה יהיה שחור נשיא לארצות הברית. אני כמה פעמים דיברתי על שני הצרפתים במחתרת במלחמת העולם השנייה, הרייך עובר מעל פריז, ואחד מספר לרעיהו שבעוד 7 שנים נקים שוק אירופאי משותף עם גרמניה, שזה אחד שצריך לשוח לפסיכיאטר. אבל למה להתרחק? בואו נקשיב לרבין. שנתיים לפני אוסלו, רצה לשבור עצמות. שנתיים אחרי ההצהרה הזו עמד עם יאסר ערפאת על המדשאות בבית הלבן והתחילו בתהליך אוסלו. לכן, וזה לא רק מלמעלה, אני חייתי את האופוריה הזו. ראיתי אנשים שכמעט רוצים להתחבק. ראיתי איך בעזה למשל שמו פרחים על הטנקים של הצבא. וראיתי איך האנשים יכולים להתקרב. לכן אני כולי אמונה שזה כן אפשרי. עכשיו, אחד מהדברים, אני לפעמים נוסע באוטובוס, ברכבת, במונית, והמטרה העיקרית זה לפגוש אנשים ולדבר איתם. ואני רואה את זה, שאנשים בסופו של דבר רוצים את ברכת החיים. אבל יש להם טענות כלפי האחר. כל צד יש לו טענות כלפי האחר. לו ולו ולו, כל אחד מתחיל לתת לעצות, לו אבו מאזן עושה אקס, לו עושה וואי, לו כך ולו. אני חושב שבמידה ואנחנו כן מכירים וכן מדברים ונכנסים לעומק, אנחנו יכולים בוודאי לקרב בין הנרטיבים שלנו, בין התפיסות שלנו. אני התחלתי את זה. עוד מעט נשמע על משהו שנקרא חיפה כדוגמה. לעשות שולחנות עגולים בכל השכונות העיר. ערבים, יהודים, אשכנזים, חרדים, כולם. וזה לא רק אפילו ועדי שכונות, להיכנס לכל חוגי בית בכל מקום. בכל שכונה קטנה, אולי 10 חוגי בית. ולדבר ולדבר. בסוף, אחרי שנתיים, להוציא אמנה. באמנה הזו לא נגיע לעמק השווה עם כל הדברים. אבל אנחנו נתקדם ל-80% מהדברים. שוויון אזרחי יהיו בעד. משהו בגדול לגבי מדינה פלסטינית יהיו בעד. מה לגבי שנת 48? לא נגיע לעמק השווה. אבל יש דברים שאפשר להתקדם בהם. למשל, אנחנו בשפה הערבית, וכולם יודעים את השפה הזו, אנחנו אומרים בשפה הערבית, الصهيونية والإمبريالية والرجعية العربية. כלומר, הציונות, האימפריאליזם והריאקציה הערבית. זו השפה שלנו בערבית. אז אנחנו מאשימים גם את הריאקציה הערבית. אבל כאשר אנחנו מדברים מול יהודים, אנחנו מסתירים את זה. קצת כבוד. אי אפשר להאשים את עצמנו. אבל מול הערבים אנחנו אומרים, המלך עבדאללה בוגד, בשפה הערבית. הוא מכר את פלסטינה. המופתי הזה הטיל עלינו אסון. זה בשפה הערבית. בשפה העברית לא אומרים. אז למה לא אומרים? שנגיד גם את זה בשפה העברית, מה הבעיה? שנגיד למשל הפגישה מע היטלר הייתה פשע. שנגיד למשל אי קבלת הסכם החלוקה הייתה לא פשע, בוודאי לא פשע, אבל הייתה טעות פוליטית. למשל, אפשר להגיד כל מיני דברים, אבל אף אחד לא יכול לתרץ שרוב העם הערבי הפלסטיני, 90% ממנו, או גורש או ברח בצל מלחמה. עם שלא בחר בהנהגה שלו אף פעם. עם שחצי ממנו לא ידע קרוא וכתיב. האם זה נקרא אסון בשפה הערבית נכבה או לא? התשובה היא כן. אף אחד לא צריך לברוח מזה. שאכן נעשה עוול גדול לעם הערבי הפלסטיני. דרך אגב, אין מדינה בעולם החדש שקמה ללא עוול היסטורי. ארצות הברית, אוסטרליה, כל מיני מדינות. המדינות שהכירו דווקא קיבלו יותר לגיטימציה. המדינות הטורקים עם הארמנים.
ארמנים, וזה לא עניין של עצמאות או שחרור או נקבה, או... זה סיפור אחר של ארמנים, לא מכירים, אנשים בזים להם במקום הזה. אבל גרמניה שביצעה את הפשע הגדול ביותר אי פעם, הם חכמים, הכירו, האם הם נהיו פחות לגיטימיים או יותר לגיטימיים אחרי ההכרה? יותר לגיטימיים. לכן ההכרה במי היא תפגע? ונשים למשל, חלק מהאנשים יגידו, אתה יודע מה? ברמה התיאורטית אנחנו מוכנים, אבל, אנחנו חוששים מהמחיר. מה נשלם עבור זה? ואני חושב שצריך למצוא את הפתרון. אחד מהפתרונות למשל, וזה הדבר החשוב ביותר עבור הערבים בתוך מדינת ישראל, החשוב ביותר, זה הסוגיה של העקורים. הבן אדם הזה מכפר מעלול, ליד יפיע, נצרת. אתה בא ואומר, מדינת ישראל מאז 48 עד עכשיו, הקימה 700 יישובים חדשים, כולם ליהודים ואפס לערבים, אפס. אז וואלה, מה יקרה אם הבן אדם הזה יחזור למעלול? במי זה יפגע? האם זה יפגע ביהודי אחד? הבחורה הזו מסוחמטה. אם היא תחזור לסוחמטה, מה? בגליל למעלה, בגליל העליון. ויש את דמון, יש את רויס, 50 כפרים. So what? 700 יישובים חדשים, כולם ליהודים. אם זה 700, אז מגיע לנו לפחות 140, כי אנחנו עושים אחוז מהאוכלוסייה. אז מדובר על 50 כפרים. לכן, למצוא פתרונות אפשר, אבל כאשר אנחנו יושבים ומדברים, ופה אני נגעתי בנקודות הרגישות ביותר, זה לא 67, שזה קל, זה 48, זה ההתחלה, הדבר הקשה ביותר, הנרטיב העיקרי, ואני אומר, פה אפשר לגשר ולהתקרב. אבל, באמנה של חיפה, אנחנו לא צריכים להגיע עד לשם. אנחנו נדבר, אנחנו נסכים ל-80%, השאר נגיד דיברנו והאמת התקרבנו פה ושם, אבל נותרו כמה דברים שהם פתוחים. יש סיבה למה אנשים באמנות לא מגיעים למשהו, יש סיבה, כי הם לא השליטים. כי השליטים יש להם מה לתת, מה לקחת, אבל אנשים שיושבים אין להם מה לקחת, אז קשה להם גם לוותר על משהו. למשל, בין אבו מאזן לבין... אין בן. אבל במישור הזה, בין שני מנהיגים, אתה יכול להגיע למשהו פרגמטי מפה, כי אתה מקבל משהו מפה. גושי ההתנחלויות. אז מגיעים שישארו, אבל תמורת אדמה. אבל אני לא יכול, כי אני לא יכול לתת אדמה, להגיד אני מוותר על גושי התנחלויות. מה אני מוותר? איך אני אקבל? לכן אנשים בשיח אינטלקטואלי קשה להם לגשר על הסוגיות הכי קשות. אבל כאשר הם יכולים גם לוותר וגם לקבל, אז הם מתחילים עוד יותר לוותר. אבל פה אפשר לקרב בין הדעות. אני חושב ששני העמים, כך אני מאמין, רוצים שלום, שוויון, דמוקרטיה. אבל יש חשש, יש אי אמון, יש חוסר בידע כלפי האחר. ואני רואה את זה אצל נהגי המוניות שאני עולה איתם. מתחילים להגיד לי, אבל אתם רוצים את עכו ואת חיפה, אבל אתם כך, אבל אתם כך. אבל... לכן אני חושב שצריך להגביר את הפגישות המלומדות. יש מה שנקרא אפקט המגע, לפעמים המגע מרחיק. לכן צריך להיות מושכל בשביל שכולנו נרוויח מזה. אני רוצה להצביע על כמה נקודות בפוליטיקה הפרלמנטרית, ואני רוצה לשמוע את דעתכם. כי אלה הם הרהורים שאני לא הכרעתי בהם. אני מנסה לבנות 5 נקודות. להגיד, הנקודה הראשונה זה לשמר את המפלגות שלנו. הנקודה השנייה, לשמר את הרשימה המשותפת ולשאוף להגיע ל-15 מנדטים. הנקודה השלישית, להקים את המחנה הדמוקרטי עם כל מיני כוחות, כולל מרץ ואחרים, מול המחנה הלאומי הימין ומול המחנה הציוני גם. הנקודה הרביעית, ואני רוצה לחזור אליה, האם אנחנו יכולים עם מפלגות האופוזיציה להגיד להם, יש לנו מטרה להחליף את השלטון, מכל מיני סיבות אחרות. אנחנו לא שותפים לכל הסיבות. אתה, יאיר לפיד, אולי יש לך סיבה אחת, אתה רוצה להיות ראש ממשלה, לא יותר מזה, אולי. אני מסיבה אידיאולוגית, פוליטית, XYZ. אבל יש לנו מטרה אחת, להחליף את השלטון. האם אפשר, שתי נקודות, להיאבק למען הלגיטימציה של האוכלוסייה הערבית, כל הזמן שביבי עושה דה לגיטימציה לנו, לתקוף אותו על זה, זה אחד.
ושתיים, האם אפשר להגיש 30 הצעות חוק ברמה האזרחית ביחד כאופוזיציה? למה אני רוצה את הדברים הללו? כי נראה ביבי שהיה יו"ר האופוזיציה בתקופת רבין, כשרבין נשען על הקולות שלנו, הוא הכי מבין את הכוח של האוכלוסייה הערבית. כי נראה שביבי שהתמודד מול פרס ב-96 וההפרש ביניהם היה 30,000 קולות, כלומר הערבים יכולים להחליט מי יהיה ראש הממשלה, כי נראה שהוא הכי מבין את המשקל שלנו. לכן הוא הכי מסית נגדנו. גם העלאת אחוז החסימה, גם הערבים נוהרים לקלפיות, גם שהח"כים מניפים דגלי דאעש, גם כאשר נשאת מלחי מבצע פיגוע נתעב ראוי לכל הוקעה, בא אלינו עם הדוכן שלו משתלח נגד חברה שלמה, הוא יודע מה הוא עושה. הוא עושה דה-לגיטימציה לנו. הוא לא רוצה שאנחנו נהיה חלק לגיטימי מהפוליטיקה. במידה והמרכז שמאלה יבין את זה ויגיד זה דבר כל כך חשוב, אתם 20% מכלל האוכלוסייה, במידה ואתם תהיו לגיטימיים, צריך עוד 35% מהיהודים, לא יותר. אז הימין לא יישאר בשלטון. האם אתם מוכנים להיאבק נגד הדה-לגיטימציה נגדנו? זו השאלה. האחד. השאלה השנייה, האם אתם מוכנים שנגיש 30 הצעות חוק ביחד? למה אני רוצה את זה? כי מידה ואני אעמוד מול הציבור שלנו ואגיד להם, אנחנו רוצים לדיח את ביבי, את ליברמן, את איילת שקד, בנט, אלקין, יריב לוין, יקפוץ איזשהו צעיר, יגיד לי, מה, השמאל יותר טוב? אלה שעשו את הנכבה, מחבשל צבאי, כפר קאסם, יום האדמה, ואוקטובר 2000, וגם ההצהרות של לפיד. אני רוצה משהו יותר מובהק לציבור שלנו, בשביל שתהיה תקווה למה להחליף את הימין. למה אני אומר את זה? כי אני חייתי את שנות ה-90, וראיתי איך הציבור שלנו הצביע בשיעור של 78%. ומתי זה ירד? לא כשהימין פגע בו, כשהשמאל הציוני ברק פגע בו, זה ירד מ-78% ל-54%. במידה ואתם תתנהלו אחרת ברמה שאתם לא תפסידו במנדטים. לא תפסידו מנדטים. שוויון אזרחי, כולם בעד, כי זה אינטרס של כולם. עוד אישה ערבייה עובדת, עוד משלמת מיסים, זה טוב לכולם. לא עובדת, מקבלת כסביבת ביטוח לאומי מהכיס של כולם. כולם בעד זה. ודה-לגיטימציה שהם אזרחים במדינה, אתה לא תפסיד מזה. בוא נבנה משהו בשביל לחזק את השתתפות האוכלוסייה הערבית בפוליטיקה, וזה יהיה נכס להחלפת השלטון במדינה. המעגל החמישי, איך לקבל מה שמגיע לנו מהממשלה הנוכחית, ואפשר לדבר הרבה, מה אפשר עם השרים, מה אפשר פה, מה אפשר שם, מה עם התוכנית הכלכלית, איך הצלחנו, לא הצלחנו, מה אנחנו יכולים להניב, מה לא, זו הנקודה החמישית. אבל הנקודה הרביעית, חשוב לי מאוד לשמוע את דעתכם בנקודה הרביעית. אני מסיים שמחרתיים זה יום השנה לאוקטובר 2000. זה יום שמבחינתי הכי מסמל להדרת האוכלוסייה הערבית. ואני חושב שזה הוא התגובה להגוש החוסם שהיה בממשלת רבין. מאז הגוש החוסם, הימין הלך עד הסוף שאנחנו לא לגיטימיים. באיזה זכות הערבים מחליטים עבור המדינה היהודית? ולצערי הרב, הסוס הטוריאני במחנה השלום בזמנו, אהוד ברק, אימץ את השיח הזה. אני לא אשכח איך הוא היה אומר כל הזמן שאני רוצה רוב יהודי, ואנחנו היו נכנסים לבתים של אנשים בשביל להצביע עבור ברק, והצבענו בשיעור של 95% בעד ברק, אבל הוא המשיך במגמה הזו עד שזה התפוצץ בפנים של כולנו באוקטובר 2000. אנחנו כערבים חיים בצל אוקטובר 2000 עד היום הזה. אותה מדיניות של הדרה, של דה-לגיטימציה לחברה שלמה, אנחנו חיים, במיוחד בממשלה הנוכחית. אז אולי ממחר, ממוחרתיים, אולי זו הזדמנות לבנות משהו חדש שנצא מהמקום הזה. תודה רבה לכם.